תכף יהיה שקף שיציג אותי, אבל למי שלא מכיר, אני גיל תייר. זה מעניין. ההרצאה הקודמת ממש התחברה לי להרצאה הזאת. ולכאורה אין קשר, אבל תמיד נייצר את הקשר. נייצר את הקשר, תודה. מונוריפוז, כלי מונוריפוז, הייתה שם בעיה. לשתף קוד, לא משנה מה הבעיה. איך פתרו אותה? בנו כלים, והוסיפו עוד כלים ועוד כלים ועוד כלים. מה הכלים האלה גרמו? איזו שזוכר את השקפים גוד פארץ, והיה גם שקף של... הכלים יצרו בעיה. המון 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 בעיות. עד כדי כך שתקשיבו מעל 20 או whatever פקג'ים, אתם צריך לתחזק. וזה מסובך, וטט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 ט
אחרות שהיו קודם, אבל יצרו בעיות חדשות. בראונד פורסט, עזבתי את ראונד פורסט, אבל היה לנו מונו ריפו עם בערך 400 פקג'ים. כן. מה, איך פתרתי את זה? האם יצרתי כלי? להפך. עבדנו עם פחות כלים. היה לנו אפס כלים לטפל במונו ריפו. אני מאמין שלפעמים הפתרון הנכון הוא לא יותר כלים, אלא פחות כלים. וזה בדיוק מה שאני הולך לדבר עליו בהרצאה הזאת. אקוסיסטם וכלים הרבה יותר פשוטים, או במידה מסוימת ללא כלים, ובכל זאת לקבל את כל מה שאנחנו מקבלים במודרן JavaScript Development. אז בבקשה, נתחיל. בואו נדבר על ה-90s ועל תחילת ה-2000. חלקכם לא נולדו אז, אבל אני כבר אז הייתי בווב. וה-good old days, GeoCities וחבריהם, היה לנו קובץ HTML 1, קובץ CSS 1, כשהיה CSS, וקובץ JavaScript 1. וה-JavaScript, ה-HTML עשה script source ל-JavaScript, עשה link rel שווה style sheet ל-CSS, ואיך שינינו את הקוד? שינינו את הקוד JavaScript, ומה עשינו אז? Refresh, command R, control R, F5, בוא נקרא לזה F5, אוקיי? זה היה תכנות בשיטת ה-F5. לא היו כלים, אבל נורא פשוט היה לעבוד. פשוט יצרנו את הקובץ בנוטפד או whatever, עשינו סרב לקבצים באיזשהו HTTP סרבר דל השמעת, ובום, הכל עבד. אפס כלים בגדול. היום, זה Create React App. עשיתי Eject, מי שמכיר, זה אומר שחשפתי את הקרביים של העסק הזה, והוצאתי את ה-Dev Dependencies, לא את ה-Runtime Dependencies, את ה-Dev Dependencies, כלומר, מה שאני צריך כדי לפתח, זה לא מה שהאפליקציה תלויה בו, זה מה שהאפליקציה צריכה כדי בכלל שיראו אותה. הנה הרשימה, רשימה ממש יפה, זה לא כולל את הטסט ראנר, ג'סט, שבכלל מביא איתו, עזבו, לא רוצה לדבר על ג'סט. בואו נראה את קבצי הקונפיג ב-Create React App. אוקיי? שימו לב, עשיתי WC, שזה כאילו סופר שורות, קיבלתי 1,400 שורות בערך ל-Create React App של Hello World. כן? לא משהו מיוחד. דרך אגב, אם משתמשים ב-Remix וב-Next.js וכן הלאה, לא רואים את כל זה כי הם מחביאים את זה, אבל זה ישם יפה מאוד, תכף נדבר על, נגיע ל-Remix. איך הגענו? מעולם כל כך פשוט של משנים קוד ועושים F5, לעולם עם טולינג כל כך כל כך מסובך. האם זה אינהרנטי? האם אין ברירה? האם אפשר להימנע מהדבר הזה? אני מאמין שכן. אני לא זכרתי. לא, זה פשוט, פתאום חשבתי, אתם מכירים I before E except after C, אז פתאום חשבתי שה-I וה-E התחלפו בגלל זה. אז בבקשה, לכיוון של JavaScript ecosystem יותר simple. אוקיי, טוב, לא. אוקיי, שלום, אני גיל, אני ממש זקן, כאילו, עבדתי. סופר מפתח, לא אוהב את כל הקטע הניהולי, וזה עדיין מפתח. מטל מודולריות, build system simplicity וכל מה שקשור לג'אבסקריפט.
שבוע, אני כבר שבוע מפתח במייקרוסופט, ואנחנו עובדים על מוצר מדהים שנקרא אג'ור דאטה אקספלורר. מי שרוצה לבוא לעבוד איתי אי אפשר, כי אנחנו בהיירינג פריז, אז סורי. אוקיי, נקודה נורא חשובה. אני הולך לדבר על פשטות, אוקיי? ואני מכיר, אני מכיר את האנשים האלה, הם אומרים, כן, כן, ריאקט מסובך, אפשר לעבוד ונילה, וג'אבסקריפט יותר מדי מסובך, ויאללה, בוא נכתוב רובי און ריילס עם ונילה ג'אבסקריפט וכן הלאה. אני לא שם, אוקיי? אני לא שם. אני מת על איך שהם מפתחים בווב היום, אני מת על ריאקט, אני מת על כל הפריימוורקים. זאת לא הבעיה, אני מת על ג'אבסקריפט. זאת לא הבעיה שלי. הבעיה שלי עם הטולינג, לא עם הקוד, אוקיי? אז ההרצאה הזאת היא על טולינג, לא קוד. מה קרה? למה אני לא עובד עם זה? אז בואו ננסה להבין למה הטולינג כל כך מסובך. ואני טוען שזה לא סתם, יש סיבה למורכבות של הטולינג היום. זה לא סתם כי אנשים אהבו, זה לא כמו במונורי פה, לא סתם, זה היה קיצה. אז אנחנו נבין מה הסיבות האלה, אוקיי? אנחנו נבין מה הסיבות למורכבות, נראה שהסיבות האלה, שהכלים האלה, כמו במונורי פה, מייצרים עוד בעיות, ונבין שהסיבות כבר לא רלוונטיות. פעם הן היו מאוד רלוונטיות, היום כבר לא, ונבין איזה טכנולוגיות אנחנו יכולים להשתמש היום כדי שהן לא יהיו רלוונטיות, כדי שהכלים יהיו לא רלוונטיים. ואני אגיע למצב שאני לוקח React TypeScript Application ומריץ אותה ועובד כמו בפעם, משנה קוד, עושה F5, משנה קוד, עושה F5, בלי Webpack Dev Server אחד שצריך להריץ. כלום, שום דבר. אז קודם כל בואו נדבר על המורכבות הראשונה, בראוזרים ישנים. בראוזרים ישנים לא תומכים בג'אבסקריפט חדש, ב-ES2000 וכמה אנחנו? 22. מה הפתרון? טרנספילציה. לוקחים את הקוד שכתוב ב-ES2022 ומתרגמים אותו ל-ES5 שג'אבסקריפט, ש-IE מכיר. עכשיו, דרך אגב, תרגישו חופשי להרים ידיים ולשאול שאלות תוך כדי, אני ממש אשמח. אז יש כמה שמרימים ידיים כבר כאילו, ואומרים, לא, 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 נו, מי אף אחד לא באמת תומך באינטרנט אקספלורר, אפילו לא מייקרוסופט דרך אגב, בדוק, שאלתי. אז לא צריך את הטרנספילציה הזאת. והטענה שלי זה בדיוק מה שאני טוען, שדברים שפעם היו צריכים, כבר לא צריכים עכשיו. זה בדיוק הטענה של ההרצאה הזאת. בוא נדבר על הדברים שכן צריכים לכאורה עדיין. JavaScript source הוא ענק. יש אפליקציות עם עשרות ומאות אלפי שורות קוד, שאולי אפילו מיליון. האפליקציות שלנו נהיות מסובכות מאוד, אי אפשר להכניס אותם בקובץ אחד JavaScript. אז בוא נראה מה העובדה שהאפליקציות שלנו גדולות גרמו, ואיזה כלים פתרו את הבעיות האלה, איך נפתרו הבעיות האלה. קודם כל, הבעיה כמובן הברורה היא שכשיש לך הרבה קוד, אי אפשר להכניס אותו לקובץ אחד. זה obvious, אוקיי? הבעיה היא שבראוזרים לא תומכים במודולים, באימפורט וריקווייר ווואטאבר. הם יודעים רק לעבוד עם קובץ אחד. אז מה עשינו? מה הפתרון שנעשה בלית ברירה, והוא היה ממש טוב? זה בנדלרים. Webpack, Rollup, ESBuild, בטוח יש עוד פרסל וכן הלאה. הבנדלרים האלה לוקחים את כל הקבצים שלנו, שיש להם תלויות ביניהם. אני מראה פה גרף, אבל זה בדרך כלל, יש פה איזה לופ אחד או שניים בדרך, אוקיי? ומבנדלים אותם לקובץ אחד. איך הם עושים את זה? זה פחות מעניין, למרות שזה מרתק, אבל הם מבנדלים את זה לקובץ אחד בתהליך בילד מסוים. ובלי הבנדלרים האלה לא יכולנו לעבוד עם הרבה מודולים, וזה כמובן בלתי אפשרי באפליקציה גדולה. תיאורטית הם אמורים להיות פשוטים, לוקחים את כל הקבצים, בודקים איזה קבצים יש, מחברים אותם ביחד, קצת דבק וסוגרים עניין. הם אמורים להיות נורא נורא פשוטים, והם לא, אבל אנחנו נראה למה אחר כך. בעיה שנייה, JavaScript היא שפה דינמית ומתאים על שפות דינמיות, אבל בקודבס גדול, אפילו שהיה לי קשה לקבל את זה, אנחנו צריכים טייפים. אנחנו צריכים TypeScript או Flow, אני אומר את זה, אבל תכלס, אנחנו צריכים TypeScript. אנחנו צריכים טייפים כאלה.
כולנו רוצים טייפים בקודבייס גדול, וג'אבסקריפט לא תומך בטייפים. מה הפתרון לזה שמצאו? טרנספילציה, לוקחים את קוד הטייפסקריפט ומתרגמים אותו לג'אבסקריפט. מה הבעיה השלישית? הבעיה השלישית שהפריימוורקים שאנחנו צריכים פריימוורקים, אין מה לעשות, אי אפשר לכתוב ונילה JS אפליקציה של 100,000 שורות קוד. אז כותבים React, Vue, Angular, Quick, whatever, ורובם דורשים גם איזשהו build step. לדוגמה React דורש JSX, ואז JSX גם דורש את הטרנספילציה שלו, כי כמובן JavaScript לא יודע לקרוא קוד כזה. אלה הטולים שהוספנו כי אנחנו צריכים לתמוך במורכבות יותר גדולה. אני לא בקטע של לא צריך את זה כי יש מורכבות. אני אומר, פעם, שזה לפני שנה, שנתיים, היינו צריכים את המורכבות, את הכלים האלה, כי המורכבות הזאת דרשה אותם. וההרצאה הזאת תראה למה, איך אפשר אחרת. בוא נדבר על רמה שלישית, single page applications. Single page applications, כמו Gmail, Facebook, Trello וכן הלאה, יש להם, הם אפליקציות גדולות, אבל יש להם את המורכבות שלהם. טוב, אני נדבר על זה. קודם כל, הבעיה היא שהאפליקציות האלה הן ענקיות, והבנדלס שלהם כבר מגיעים ל-6, 8, 10, 15 מגבייט אם מבנדלים אותם לאחד. זה בעיה, כי אני לא רוצה שכשהמפתח או המשתמש או המשתמשת שמגיעים לאתר שלי יורידו בפעם הראשונה 15 מגבייט של קוד. זה לא הגיוני. מה הפתרון? קוד ספליטינג. לוקחים את הבנדל הזה ועושים לו ספליטינג לכל מיני קבצים, ואז עם lazy loading ודיינמיק loading טוענים אותם לפי הצורך. הבעיה השנייה, לא הולך לדבר על זה. בעיה שלישית, לא, אני כן הולך לדבר על זה. הבעיה השנייה היא שיש לי client side routing. כשאני עובר מלינק ללינק, אני לא באמת הולך לסרבר ובחזרה, אלא כל העסק הזה קורה בתוך הבראוזר. זה לצערנו מייצר את הבעיה השלישית. הבעיה השלישית היא שה-time to interactive הוא נהיה מאוד מאוד גדול. כלומר, מהרגע שהיוזר מגיע לדף עם הבראוזר ועד שהוא יכול לתקתק משהו, עובר הרבה מאוד זמן, כי צריך לטעון את הג'אבסקריפט ולרנדר את הדף וכל מיני שטויות כאלה. מה הפתרון שיש היום? כולם נורא חמים עליו, Next, Remix וחבריהם, server-side rendering. סרבר סייד רנדרינג, כולם אומרים את זה בקלות, אבל פתאום, שימו לב, מה קורה? מי מריץ את הרנדרינג בסרבר? סרבר סייד רנדרינג? איזה קוד? JavaScript, אבל איזה רנטיים מריץ אותו? הבראוזר מריץ? Node.js. פתאום הקוד פרונט-אנד שלנו רץ בבק-אנד. נגיע ללמה זה. ואנחנו רואים באמת, פתאום Node.js מריץ לנו קוד פרונט-אנד, כולל כשאנחנו מריצים טסטים, Node.js מריץ הטסטים ומריץ קוד פרונט-אנד. בקיצור, במילים אחרות, אנחנו צריכים את כל הכלים האלה. אין לנו ברירה. האפליקציות מורכבות מדי. אנחנו צריכים בגדול שני כלים חשובים, בנדלרים וטרנספיילרים. בנדלרים לחבר את כל הקבצים האלה לקובץ אחד גדול או לכמה, וטרנספיילרים לתרגם דברים כמו טייפסקריפט או JSX לדברים שלהם. מה הבעיה? הכל סבבה. הבעיה היא שהכלים האלה, כמו במונוריפו, יצרו בעיות אחרות. כמו שראינו, אף אחד לא מבין את הקונפיגורציות האלה. באמת. כאילו, יש ארבעה אנשים בארץ שבאמת באמת מבינים וויבפק או רולאפ או מה שזה לא יהיה. אני אתן דוגמה. זה התיעוד של רולאפ. עם קצת מזל. טוב, זה קובץ גדול. בקיצור, לא עובד. תעשו page down, page down, page down, page down, page down, page down, לפחות 100, 200, 300 פעם. זה פשוט, זה נורא. אוי, קשה, יש. טטן, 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 טטן. באיזשהו שלב התייאשתי, כן, הלכתי ל... באיזשהו שלב התייאשתי. אוקיי, זה כמות אדירה. ושלא תחשבו, ES build, אותה בעיה, אותו דבר, הוא אפק בכלל, אוקיי? למה? למה הם כל כך מסובכים? כי הם כולם צריכים להבין את כולם. ESBuild ורולאפ וחבריהם צריכים להבין איך וויבפק עובד, ואיך
טייפסקריפט עובד, וטייפסקריפט צריך להבין איך ובק עובד, ו-ESLint צריך להבין את זה. כולם צריכים להבין איך כל העסק הזה עובד בשביל מודול רזולושן, ובשביל איך מבינים את הקוד, ואיך קוראים את הקוד, כי כולם צריכים לעשות פרסינג לקוד, ולהבין איך עושים אימפורטים, ואיך מגישים לזה. אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל כל הכלים האלה צריכים עכשיו להבין אחד את השני, והדגלים האלה הם כדי לשפצר את ההתנהגויות הקטנות של הדגלים האלה. כן. וואי, זו שאלה, מדהים, אבל לא כל כך רץ בבראוזר, אז בוא נחזור. אפשר לחזור על השאלה, כן, מה אני חושב על ראסט? אני מת על ראסט, לא רץ בבראוזר. יאללה. זה לדיון אחר. בקיצור, אין פייפליין פשוט שאומר, נעשה את זה, וזאת הסיבה למורכבות המסובכת של הכלים האלה. כולם צריכים להכיר את כולם, וכולם יש להם דגלים שמדליק משנים בקטנה את ההתנהגות. התוצאה, ואת זה ראיתי בפעם הראשונה שעבדתי, הייתי פרונט-אנד ארכיטקט ובניתי סביבת פרונט-אנד, לשדרג סביבת פרונט-אנד עם הטולינג שלה, את הוויב-פק או את הרול-אפ או מה שזה לא יהיה, זה פשוט זוועה. בבק-אנד, אם אני לוקח package node או אפליקציית node ומשדרג את ה-dependencies, אין בעיה, זה פשוט עובד. עושים NPM update, server major, server minor, הכל סבבה. פעם בכמה חודשים יש איזה בעיונת קטנה. בפרונט-אנד, פחד מוות. הורשו, כי הכל תלוי בהכל. והקונפיגורציות צריכות להכיר את הכל וזוועות כאלה. האם frameworks פה next ו-remix פותרים את הבעיה הזאת? התשובה היא כן, הם מטטאים הכל מתחת לשטיח. והתשובה היא לא, כי הם leaky abstractions. הם אבסטרקציות לכאורה, אבל כשיש בעיה, צריך לצלול עמוק. והם מחביאים את העמוק הזה, צריך לצלול לבד, בלי מסכת חמצן. יש עוד בעיה. בנדלינג מייצר בעיה. כשאני עושה deploy לבנדל, בעצם אני שובר את הקש של הבראוזר. למה? תחשבו, יש לי קוד, מייצר לי בנדל, הבנדל הזה תמיד מוסיפים לו הש בסוף, כדי שבפעם הבאה שהבראוזר ייקח, הוא ידע ברגע שהבנדל ישתנה, הבראוזר צריך לדעת את זה ולגשת לקובץ אחר. אבל אם אני עושה שינוי קטן, הוספתי enter באיזשהו קוד, בום, מייצר בנדל חדש, היוזר צריך לטעון את כל ה-4 מגה מחדש. עד שטות. על כלום. הפעם זה לא אנחנו כמפתחים סובלים, זה היוזרים שלנו סובלים. עוד בעיה, אתם זוכרים code splitting? code splitting זה משימה בלתי אפשרית. זה לנסות למצוא את הדרך הכי נכונה לעשות splitting, and yet שזה יהיה קל וכן הלאה. האלגוריתם של להחליט איך עושים splitting הוא נורא מאוד מסובך, הוא הרבה פעמים ידני בגלל שהוא מסובך, ונורא נורא קשה לתחזק אותו, ולהבין מתי ה-code splitting הוא טוב ומתי לא. זה סיוט. וזה הבעיה הכי בעיה. מוכנים? יש build step. יש build step בשפה שהיא דינמית. אין build step כשעובדים בפייתון, אין build step כשעובדים ברובי. למה בג'אבסקריפט יש build step? פעם היה חייבים. ואני ראיתי זמני build של עשרות דקות, 10 דקות, 20 דקות, ואז פותרים את זה על ידי קשינג וסרברים שעושים build וכל מיני דברים כאלה. למה בכלל יש build? הנה, write build tools in Rust. יש המילה Rust. והדיבאגינג נהיה סיוט, כי הקבצים במקור הם כתובים בטייפסקריפט ובזה הם כתובים בג'אבסקריפט והם בבנדל ענק, אבל אנחנו רוצים לדבק כאילו זה הקוד המקור, אז יש משהו שנקרא source maps והם לא תמיד עובדים והם רקורסים, כולנו מכירים את הבעיה הזאת. נדלג על זה. כלומר, אי אפשר לשנות קוד F5 ולראות שזה עובד. למה? כי כל התהליך בדרך בעצם הורג אותנו. וכל פרויקט, לא משנה מה, מייצר קונפיגורציה בלתי ניתנת להבנה. ולא רק זה, אנחנו עובדים בפרונט-אנד עם אימפורט ואקספורט וכן הלאה. Node.js מבין את זה, הבראוזר מבין את זה, אבל אנחנו לא משתמשים בזה. למה אני אומר את זה פה? אני לא יודע. אוקיי, אנחנו נגיע לזה. במילים אחרות, אנחנו כבר לא יודעים איך הבילד שלנו עובד. אין לנו מושג. אנחנו לא יודעים איך הקוד שלנו עובד. אנחנו לא יודעים איך מקוד אנחנו מגיעים למשהו שרץ בבראוזר. אף אחד פה לא יודע. ג'וניורים, מידים, סיניורים,
לא מצליחים להבין את זה. הגענו למצב שאנחנו לא מבינים מה אנחנו עושים. וכל כך התרגלנו שאנחנו כבר לא רואים את זה. יש את הבדיחה על שני ה... על הזקן שבא, רואה את שני הדגים הצעירים, הוא אומר להם, מה קורה? איך המים? הוא אומר לו, מה זה מים? זה בדיוק זה. אנשים, אני מספר להם את זה, והם לא מבינים. מה זה בילד? כאילו, ברור, יש בילד. אני אומר, למה? האם אנחנו צריכים את זה? האם אנחנו יכולים לייצר את אותו קוד יפה עם ריאקט וטייפסקריפט וכן הלאה, בלי כל הבלגן הזה? אני חושב שכן. זה עדיין ויז'ן. יש חלקים שחסרים עדיין, אבל אנחנו נדבר עליהם. יאללה, בואו נתפטר מטולינג. בואו נתחיל מהכי מסובך, הבנדל, הבנדלרים. זה הכי קשה. מה התהליך לקחת אפליקציה, ועשיתי את זה, יש ריפו, יש גיט ריפו, אתם מוזמנים לראות. Create React App ולהוריד לו את הבנדלר. כן, אנחנו צריכים לדפל ב-TypeScript, אוקיי, וב-JSX, אבל סיבוב ראשון אני מקמפל אותם פעם אחת, אנחנו נטפל ב-TypeScript וב-JSX, לא לדאוג. בסיבוב ראשון אנחנו, בואו נניח שיש לנו רק קוד JavaScript, לא קוד TypeScript. אז קודם כל, לוקחים את כל האמפורטים, ובמקום לכתוב נקודה/arrow-boundary או משהו כזה, זה מהקוד שיש בריפו, אנחנו מוסיפים נקודה.js. למה? כי הבנדלרים, כשהם רואים את to-do MVC, הם מחפשים todomvc.js, ואם אין todomvc.js, הם יחפשו todomvc/index.js, ועוד כל מיני דברים כאלה שאתם לא רוצים לדעת, אוקיי? אבל אני קודם כל רוצה לשים מלא, בלי משחקים. למה? תשובה מאוד פשוטה. כי בראוזרים יש להם ESM היום. כבר כמה שנים בראוזרים תומכים באימפורט ואקספורט. בילטין! לא צריך בנדלר בשביל זה. הם פשוט עובדים, אבל הם חייבים שהפאת יהיה בול. זה הכל. הם לא מנחשים כמו Node.js וכמו בנדלרים, הם לא מנחשים מה הקובץ והולכים ובודקים האם יש את זה, והאם יש את זה, והאם יש את זה וכן הלאה. אז כל מה שאני צריך לעשות זה זה. אוקיי? כמו שאמרתי, אם לפעמים עושים נקודה/לפולדר, ובפולדר יש index.js, אז צריך לכתוב את זה עד הסוף. אם יש CSS modules, מתרגמים אותם ללינק רל סטייל שיט, אבל CSS modules זה סיפור אחר, אפשר לדבר עליו אחר כך. אבל מה עם bare specifiers? זה נקרא bare specifier. bare כי הוא ערום, אין לו path. אוקיי? תיאורטית אפשר לעשות את זה. Node modules, React, index.js, נכון? אוקיי, זה יעבוד, אבל לא. זה לא יעבוד כי React עצמו, React ספציפית לא יכול, אבל React עצמו יש לו גם אימפורטים. אז הם לא יעבדו. אוקיי, אז זה לא, פתרנו את זה רק שלב אחד, זה לא. יש גם עוד בעיה. גם אם היינו פותרים את הבעיה הזאת, שהקוד ב-NPM הוא בדרך כלל קוד common.js, הוא לא משתמש באימפורט-אקספורט, הוא משתמש ב-require. למה? כי NPM... רוב הקוד שם הוא common.js. אז זה לא היה עובד במילה. זה מתחיל להשתנות, יותר ויותר קוד שהוא ESM, אבל זו עדיין בעיה. מה הפתרון? יש פתרון. מסתבר שיש CDN'ים, כמו ESM.sh, שזה דוגמה, יש עוד כמה, יש איזה 3-4, שאתם אפשר לתת להם URL, והם יביאו לך את גרסת הריאקט או לודש או מה שזה לא יהיה, והם יודעים לתרגם את קוד ה-CJS ל-ESM שהבראוזר מבין. זה מטורף, אבל זה עובד. אז הנה URL, ריאקט, גרסה 18.2.0, יחזיר לי את הקוד, והקוד הזה יעבוד בבראוזר עם אימפורטים ואקספורטים. כן. לגמרי. אנחנו נגיע לזה. לא, נכון, לא, אתה צודק לגמרי. תן לי עוד טיפ, לא, אתה יודע מה, אני אענה לך עכשיו. זה נכון. אמרתי שאני בוויז'ן, ובוויז'ן הזה חסרים דברים, ויש דברים שטולינג חיצוניים צריכים לפתור. אבל קודם כל, זה רק URL, זה נפתר. שנית, העולם כן עובר לאט לאט ל-ESM. אוקיי, אני מאמין שתוך 2, 3, 4, רוב הפקג'ים המעניינים, כן, לא, אני לא שמעת, רוב הפקג'ים המעניינים יהיו ESM שהבראוזר יודע להכיר. אוקיי? כמו שאמרתי, זה ויז'ן. אז זה יעבוד אם אני אתרגם את זה, אבל זה מכוער לאללה.
אוקיי? אני לא באמת רוצה לכתוב ככה. מה עושים? משתמשים בטכנולוגיה הראשונה שאני מכיר לכם. זה נקרא import maps. אתם רואים script type שווה import map. אני אומר לבראוזר, תקשיב, אם אתה רואה import ל-React, בעצם תעשה import לזה. אתה רואה import ל-React DOM, בעצם תעשה import לזה, וכן הלאה וכן הלאה. באיזה בראוזרים זה עובד? לא אקספלורר, נכון. כולם. היום זה כאילו, זה ממש חדש, אבל כולם. זה היה פעם רק חום, היום גם חום, גם ספארי, גם פיירפוקס עובדים עם זה. נכון, נכון. פה אני כותב את הגרסאות ידנית. הדרך שאני מסתכל על זה, זה שכשאני עושה NPM install, אוקיי? ה-NPM install באיזה post-install, וכן, יש פה איזשהו תהליך build, אבל הוא תהליך build מאוד מאוד קטן, יעדכן את כל מה שצריך וייצר את ה-import map בצורה אוטומטית, כי בעצם אם אתה מסתכל על ה-runtime dependency שלך, זה בדיוק מה שיש ב-import maps. אבל שאלה מצוינת. זה עובד היום בכל הבראוזרים. זה בערך הטכנולוגיה היחידה שעובדת היום בכל הבראוזרים שאני יכול לדבר, וזה עובד. אוקיי? בואו נראה. מעולה. תאמינו לי, זה עבד. בבית זה עבד לי. אנחנו נראה דמו אחר כך יותר שווה. אוקיי? אבל סמכו עליי, זה עובד. ומה שיקרה, זה שאנחנו רואים בלי קבצים, כל הקבצים נטענים סטטית על ידי הבראוזר, כל הקבצים של האפליקציה וכל ה-dependencies, הכל באמצעות native browser ESM. הכל קשט, הכל זה, זה בדיוק זה, אנחנו נגיע ליתרונות של זה, אבל נקודה מצוינת. מה עם אופוסקציה? אופוסקציה לא הפסקה אף פעם, אתה מדבר על מיניפיירס. אנחנו נגיע לפרודקשן עוד מעט. שאלה מצוינת. כי בדבלופמנט לא אכפת לי. להפך, אני לא רוצה מיניפיקציה. זרקתי פה קומפלקסיטי, זרקתי טונות של קומפלקסיטי באמצעות השינויים הקטנים האלה. אבל יש פיל בחדר. הפיל הוא כמות הריקווסטים. זה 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 רק חלק מהריקווסטים. יש מאות. כאילו, אם אנחנו הולכים עד הסוף, יהיו מאות. עכשיו, בדבלופמנט, אתם לא מבינים כמה מהר זה טס. זה טס בלוקל הוסט. וכשיש קאשינג, עוד יותר. אוקיי? בפרודקשן, טוב, נגיע לפרודקשן. עדיין, דרך אגב, בדקתי זה, אני עדיין מקבל פרפורמנס ל-to-do MVC של 88, שזה לא רע. בלי הפרפורמנס אופטימיזיישן שנדבר עליו אחר כך. בקיצור, זה לא בעיה בדבלופמנט, רק בפרודקשן. בקיצור, אנחנו לא צריכים בנדלרים. משתמשים בבראוזר נייטיב ESM, מתקנים את כל האקסטנשנס כדי שבראוזר נייטיב ESM יעבוד, משתמשים באימפורט מפס בשביל בר ספסיפיירס, ובשביל כל הפקג'ים שאין להם ESM בילט אין, אני משתמש ב-ESM.sh או בסנופק או באנפקג' וכן הלאה. עדיין יש לנו שתי בעיות, JS6 וטייפסקריפט. בואו נתחיל עם טייפסקריפט. לא יודע כמה אנשים מכירים את זה, אבל יש אלטרנטיבות לטייפסקריפט. אני קורא לזה HTML, לא זוכר איך קוראים לפקג', הפקג' קוראים לו HTM. עושים ככה, זה טמפלט, איך קוראים לזה? טמפלט, מה זה? טמפלט ליטרל, מוסיפים לפניו HTML שבא מאיזשהו פקג', ופשוט עובדים ככה, ופשוט במקום מסולסליים עושים דולר מסולסליים. זה פשוט עובד. כמובן זה טיפ-טיפה יותר מסורבל, צריך דולר מסולסליים לאוט. אוקיי? אבל אם אני עושה את זה, אני מקבל פיור JavaScript, שפשוט עובד בלי טרנספילציה. אני מקבל VS Code Syntax Coloring, תיאורטית, אם כותבים את הפלאגין הנכון, אני מקבל גם TypeScript Type Checking, אף אחד עוד לא טרח לכתוב את זה, והאינטרפרטציה של הדבר הזה קורית ברנטיים, בפרודקשן יש בבל פלאגין, ואנחנו נגיע לזה, על הסיפור של build step, שפותר את הבעיה הזאת, כן. זה קוד שלך. זה נכון גם ב-JSX. זה לא dangerously set inner HTML, זה בדיוק כמו JSX. זה קוד שאתה כתבת. זה לא קוד שהיוזר כתב ואתה משחיל אליו. זה כמעט נחמד כמו JSX, אני כתבתי קוד כזה, זה סבבה, אוקיי? אבל לא צריך טרנספילציה. כל המורכבות של טרנספילציה נעלמת. בואו נדבר על טייפסקריפט, זה היה יותר קשה. זו פונקציה, תכירו. זה אותה פונקציה עם טייפסקריפט. כן.
כל היכולות של ריאקט. כן. אפילו יש לו פיצ'ר חמוד שאין בריאקט. קטן סלש סלש. סוגר את מה שצריך. זאת פונקציה, תכירו. זאת פונקציה בטייפסקריפט. צריכה טרנספילציה, נכון? אותה פונקציונליות היא משהו שנקרא JSDoc Typings. הנה, אני כותב JavaScript נקי, שם JSDoc למעלה, ואין לי טרנספילציה, וטייפסקריפט בודק את זה כאילו זה היה טייפסקריפט. את כל היתרונות של טייפסקריפט, אני אפילו יכול לעשות אינטרפייסים וטייפים, ולהגדיר טייפים, טייפסקריפטים לגמרי, ואני מקבל את אותה, טייפסקריפט בודק את זה, ותופסתי על אירורים, וב-VS Code אני מראה, שנייה, אני רואה את האירורים והכל, אפס עבודה. כן. כן. טייפסקריפט בעצמם עברו מעולם שבו הם נהיים, הם C-Sharp לעניים, אוקיי? ראה דקורטורים, ראה אינם, לבין, אוקיי, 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 טעינו, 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 אנחנו רק רוצים להוסיף טייפים לג'אבאסקריפט. זו הצהרה מוצהרת, תבדוק טוב, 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 בתיעוד של טייפסקריפט. תבדוק טוב, טוב. בסדר, אז לא חייב להשתמש בו. אוקיי? לא רק זה, דקורטורים הם כבר בסטייט 3 בג'אבאסקריפט. עוד שנייה הם נכנסים לשפה. שנה. ויז'ן. ויז'ן. תקשיב, לא, תקשיב, אם אנחנו רוצים להמשיך עם טולינג, סבבה. תקום ותלך. אני מנסה להציג ויז'ן. בוודאי שיש חסרונות. כן? ה-HTML לא נוח כמו JSX. JSDoc לא נוח כמו TypeScript. אין ספק. אבל המורכבות שאתה תוריד, האם היא מוצדיקה את זה? אני חושב שכן. אבל תכף נגיע לטייפסקריפט, יש פתרון לטייפסקריפט. כן. הכל עובד. הכל עובד. הכל עובד. It just works. אני יודע, אני פיתחתי עשרות אלפי שורות קודם, JSDoc Typings. כל הפתרונות, הנה בבקשה. כמעט, יש איזה כמה נקודות קטנות. אבל האנשים לא אוהבים את זה כי זה כאילו... כן. בעתיד, אני מקווה, יהיה פתרון אחר. יש פרופוזל ל-TC39, כלומר, פרופוזל לוועדה שמתקינה את JavaScript מבחינת תקן, להוסיף type annotations ל-JavaScript. ואז כל קוד JavaScript, או כמעט כל קוד TypeScript, יהיה קוד JavaScript חוקי. זה בסטייג' 1, ואתם מוזמנים להסתכל על הפרופוזל, ואנחנו מקווים שתוך כמה שנים, כן, כן, כמה שנים טובות, כל קוד טייפסקריפט פשוט תוכלו לעשות copy-paste לבראוזר קונסול והוא פשוט יעבוד. ואז גם חסל סדר טרנספילציה. כלומר, זה יהיה JavaScript ולידי בעתיד. אולי. בלי טרנספילציה. בהינתן זה יש לנו את ה-Holy Grail שלנו. Front-end code שלא צריך טרנספילציה ובנדלינג. TypeScript code עם ESM, מוגש על ידי ווב סרבר, בלי build step, משנים את הקוד ורילוד. יאללה, בואו נראה את זה. או לא. כל מה שאני עושה פה זה סרב נקודה. סרב זה HTTP סרבר משוקמק. HTTP server. Voilà, to do MVC. בואו נלך לקוד. נשבע לכם, אין פה כלום. נשנה פה את whatever. הייתי צריך לחשוב על זה לפני, to do MVC. ריפרש, וואלה. אוקיי? קוד ריאקטי לגמרי, עם טייפסקריפט, עם JSDoc Typings, הכל fully typed, בדיוק כמו ה-To-Do MVC המקורי, ופשוט עובד ללא טול אחד. כן, בוודאי, אתם מוזמנים. יש שם שלושה, 0-1 זה ה-Simple Past, 0-2 זה Create React App, 0-3 זה זה.
מה עם פרודקשן? בואו נחזור לאלפן, כן, ההרצאה הזאת לוקחת הרבה יותר מדי זמן. בפרודקשן לעשות unbundling זה נורא. יש לנו לפעמים מאות אימפורטים, וב-ESM.sh הוא דואג לעשות בנדלינג ביחד, אבל אם גם הפקג'ים בסוף יהיו ESM לגמרי, אז יהיו עוד רמה ועוד רמה ועוד רמה, אנחנו נגיע לאלפי קבצים. HTTP לא אוהב את זה. יש לי 4 תשובות לזה. בואו קודם כל נסתכל על dependency tree טיפוסי, כמובן הרבה יותר עמוק והרבה יותר רחב, אבל זה dependency tree טיפוסי. אבל תיאורטית טוענים את זה לא אחד אחרי השני. בגלל שאנחנו משתמשים באימפורט ואקספורט, הבראוזר יכול לדעת מי אימפורטד ומי אקספורטד לפני שהוא מריץ את הקוד. אז בעצם אם אני טוען את אחד, אני יכול לטעון את 2-2 במקביל ואת 3-3-3 במקביל וכן הלאה וכן הלאה, אפילו יותר יעיל מזה. והבראוזר, אם היום עושים את זה ב-ESM, תאמינו לו, אם תסתכלו בנטוורק מאפ, אתם תראו המון המון מקבלה. ב-HTTP 1 זה לא היה עוזר, כי ממילא אפשר לקבל 1-1. אוקיי? אבל HTTP 2 נותן לנו את ההקבלה הזאת, אבל יש כל מיני בעיות שלא פתורות, ב-HTTP 2 לפעמים דברים נתקעים. HTTP 3 נותן פרליזם מלא וחזק מאוד. עכשיו, HTTP 3 זה חדש, אבל, ובדוק, HTTP 3 הוא יותר מהיר בדברים האלה מ-HTTP 1 ו-2. העניין הוא שכל, רוב ה-CDNים היום תומכים ב-HTTP 3, אז אם אתם מעלים את הקוד שלכם ל-CDN, קיבלתם את זה חינם. אבל זה עדיין 5 סטפים. עדיין הבראוזר צריך לטעון אחד, לראות, לטעון את הבאים, לראות, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. האם יש דרך להגיד לבראוזר לפני זה, תקשיב, אלה כל המודולים, הנה, כולם. לינק רל שווה מודול פרילוד, כן, הנה, מוסיפים ב-HTML, ואז הוא טוען אותם, בגלל שזה מודול פרילוד ולא סתם פרילוד, הוא גם יעשה להם פארסינג, הכל במקביל לזה שה-HTML נטען, okay? עוד לפני הסקריפט סורס. הוא יטען, יעשה פארס, ובדמו, אני לא אעשה את הדמו כי אין לי זמן, קיבלנו בטודו MVCM שוקמה כזה 100 מילי שניות פחות בלוקל הוסט. אוקיי? אז זה באמת משמעותי. אבל חכו, יש עוד. למה הם אומרים לקפוץ? זה מה שקורה בלינק רל, בואו נראה מה קורה בלינק רל מודול פרילאוד. אני עושה גט נניח לאיזה דף עם בלוג פוסט, חוזר ה-HTML, הבראוזר עושה פארס למודול פרילאוד, ואז מתחיל להביא את הקבצים, חוזר הקבצים וחוזר חלילה. נהדר, זה שיפור משמעותי עוד לפני הרצה. בסטטיק סייטס זה נהדר, כי הזמן בין הגט לריטרן HTML הוא בערך מילי שנייה, 2 מילי שניות, 10 מילי שניות, משהו כזה. אז סבבה, הכל טוב. בקבצים, באתרים דינמיים, הזמן הזה בין הגט לריטרן, תחשבו סרבר סייד רנדרינג וכן הלאה, הוא 100 מילי שניות, 500 מילי שניות, 1000 מילי שניות, 2000 מילי שניות וכן הלאה וכן הלאה. המון המון זמן וזמן מבוזבז. היינו יכולים בזמן הזה לטעון את המודולים. 103 early hints. 103 זה HTTP סטטוס חדש, חדיש ומחודש, שאקספרימנטה לגמרי, עובד רק בכרום מאחורי דגל. אוקיי? אז שלא תחשבו שזה. בואו נראה איך זה עובד. אני עושה get / to do's נניח. במקום להחזיר 200, חוזר קודם כל 103 early hints, ופה יש תיאור בהדרים של כל המודולים שצריכים להיטען. עכשיו, חוזר ה-103 עוד לפני שהקונטנט נטען. אוקיי? עוד לפני שהקונטנט מרונדר. אז הקונטנט מרונדר על ידי הסרבר, והבראוזר כבר מתחיל לטעון את המודולים. בסוף, כשהקונטנט מסתיים, מחזירים HTTP 100-200, אוקיי, עם כל ה-HTML, וסבבה. עכשיו, הזמן הזה של הרינדור של הדף והבאת הדאטאבייס וכן הלאה, הבראוזר כבר יכול להביא את המודולים ולפתור. ומה שחשוב נורא, בניגוד לבנדלינג, ששינוי אחד של קובץ אחד דופק לנו את כל הבנדל, אם אני משנה קובץ אחד, הבראוזר מזהה את כל שאר הקבצים, יודע שיש לו אותם בקש, לא מביא כלום, ורק את הקובץ הזה. זה מאוד מאוד משמעותי. בעיניי זה פסיכי. אבל אנחנו עדיין טוענים מאות קבצים, אם לא אלפי. Web packages, web bundles. סופר, זה בדראפט, בזה, זה חלומות, וזה, אני חושב שזה יקרה יום אחד. Web bundle זה בדיוק זה, script type שווה one bundle, אני אומר איזה קבצים יש בתוך הבנדל הזה, תחשבו על זה כעל zip, אוקיי? ואני מתאר את המיקום שלו ב-HTTP. הנה, modules.wbn, יש בו, הוא כמו zip שמכיל את כל הקבצים האלה.
והוא יכול למצוא את הקבצים האלה בזיפ, ואני יכול גם להגיד לו URL'ים אבסולוט, כלומר, אם מחפשים את הקובץ הזה, הוא עדיין בבנדל פה. אפשר לעשות את זה. ועכשיו, עדיין צריך בנדלר. אבל הבנדלר הוא טיפש. הוא פשוט לוקח את כל הקבצים שזה וזה, ופשוט עושה, מבנדל אותם עם סוג של זיפ לתוך קובץ אחד. זה כבר לא מורכבות. והקשינג עדיין קיים, כי הבנדלרים האלה אפשר לא לקרוא את כולו, אפשר לקרוא רק, הוא אינדקסט, אפשר לקרוא רק קבצים מסוימים, כלומר הקשינג עדיין עובד גם אם יש לנו בנדל של ווב. בקיצור, אפשר להגיע ל-F5, לגן עדן F5, היום, כמעט, בדבלופמנט כן, בפרודקשן לא באמת. במקום בנדלרים משתמשים ב-Native ESM, Import Maps ו-ESM.sh. הבונוס, הקוד רץ ב-Node.js בלי שום בעיה, לא צריך לבנדל ב-Node.js וכל מיני זוועות כאלה. אז קודם כל תתחילו לעבוד עם Real ESM, תוסיפו .js באימפורטים שלכם, אתם יכולים לעשות את זה כבר היום. במקום TypeScript משתמשים ב-JSDoc Typings, או מחכים קצת, עד ש-TypeScript יזוהה על ידי JavaScript. עדיין אפשר כל מיני build steps קטנים לייצר את ה-import maps, CSS modules וכן הלאה. יש דוגמה ל-build step קטן ל-CSS modules בגיטהאב ריפו, אין לי זמן לזה. ול-build, לפרודקשן כמובן יש build steps יותר משמעותיים כמו אופטימיזציה, מיניפיקציה, JSX, מיניפיקציה וכן הלאה. ובפרודקשן עדיין אנחנו יכולים לפתור את בעיית אלפי מודולים על ידי דברים כמו HTTP3 ו-103 early hints. אז זה עדיין ויז'ן, זה לא שם. בדבלופמנט כבר אפשר להגיע לזה, זה עדיין לא טריוויאלי, צריך באמת לרצות את זה מאוד. וכלים כמו ויט ו-ES Build משפרים את חוויית הטולינג מאוד מאוד, אז אנשים לא באמת צריכים את זה היום, אבל אני מאמין שהוויז'ן הזה יקרה, ואני מאמין שהוא חשוב לאקוסיסטם, זה ויז'ן. אז בואו נחזור לערוץ שלנו. JavaScript שפה דינמית, אין שום סיבה שהיא תהיה טרנספיילד. פעם היה צריך, אבל כבר לא. אז בואו נפסיק להתמכר לטולים שלנו ונגיע לכיוון אקוסיסטם יותר פשוט. תודה רבה. הנה. יש פה את הפרזנטציה ואת ה-GitHub repo למי שרוצה. שאלות? לא, לא. כן. את השיקופית של הרפל, כן, שנייה, כן. אני גם קצת מהסקנים. תמיד אנחנו רואים בעצם שנה האחרונות שיש... רגע, גיל, אתה יכול להגיד את השם שלך? נכון. נכון. האם הוויז'ן הזה, השאלה הייתה, האם הוויז'ן הזה בסופו של דבר גם לא יצטרך טולינג? התשובה היא כן, הוא יצטרך. אבל במהות אתה לא תצטרך טולינג. וברגע שבמהות, בשביל הדברים הרגילים, הסטנדרטיים, ווב אפליקיישן, אתה לא צריך, אני מאמין שהטולינג יתחילו להיות קומפוזבל. טול ל-CSS מודולס, טול ל-whatever, מה עוד יש? מיניפיקציה, טול לזה, טול לזה, טול לזה, ותוכל לבנות פייפליין של איזה טולים שאתה רוצה, בלי הצורך בדיפנדנסי הל שיש היום, בגלל המורכבות המאוד מאוד גדולה. תמיד נצטרך טולים, תמיד יהיו, אבל הם יהיו פייפליין, הם יהיו קומפוזבל, בגלל שאינהרנטית אתה לא צריך טולינג. אם אינהרנטית אתה לא צריך טולינג, ואתה לא מנסה להתגבר על בעיות של הבראוזר, אלא פשוט זה עובד עם מה שיש היום, אז הטולים מתחילים להיות הרבה יותר פשוטים. עוד שאלות? כן.
האם הבראוזר, למה הבראוזר לא תומך בקומון ג'ס אלא ב-ESM? זו החלטה מ-2015. לא לתמוך, אז לא היה common js דרך אגב. common js הוא גם בעייתי מאוד סיבה. common js הוא סינכרוני בניגוד לאימפורט ואקספורט שהוא אסינכרוני. סינכרוני בבראוזרים just doesn't cut it. אז אבל זה דיון שלם וארוך שאני לא רוצה להיכנס אליו יותר מדי. עוד שאלות? אז תודה רבה.